בוקר טוב, דפנה קורן כהן, מורה דרך Travel with דפנה. היי דפנה. הבלוג המהמם. היי דפנה. מה העניינים? בוקר טוב, מה איתכם? בסדר גמור. אז תראי, השבוע זה טריקי, כי את הרי מספרת לנו מה כדאי לעשות בסוף השבוע, ויש שרב מטורף, מטורף, כאילו, ממחר. היום כבר יהיה חם, אבל מחר יהיה ממש קטלני. ולספר לכם שאח שלי מתחתן מחר, חתונה צהריים בחוץ. או, וואו. אז וואו. אז אנחנו, כן. מה יעשו? כאילו, אי אפשר יהיה לשרוד ברצינות. כן, וזה בדרום, זה באזור אשכול, יהיו ממטרות, יהיו... צריך ממטרות אבל שמרטיבות את הקהל כל הזמן, כאילו שכולם יבואו עם בגדי ים. כן, כן, בדיוק, כזה. עכשיו אין לכם מה להגיד, לא משנה מה אני אמליץ לכם, אתם צריכים לעשות את זה, כי כאילו אנחנו בחוץ בחתונה בשיא החום. ממש קתולי מצדך, הקרבה הזאת. תמיד בחתונות האלה, אני באמת, אני חושבת על הדי-ג'יי. על הדי-ג'יי שהוא עם מחשב. מאית עושה את זה, לא? כן, מאית עשתה את זה. מאית הדי-ג'יי, כן. והיא, זאת אומרת, מחשב בחתונה בשישי צהריים, חמה, זה, יש כל כך הרבה סיכויים שהמחשב קורס מרוב חום. מרוב חום. וואו. אז תשתדלו לי להרטיב את המחשב מדי פעם. כן, כל הזמן. זה תמיד ככה, וזה... וואו, כן, כן. אז מה עושים בסוף שבוע כזה? אז זהו, אז אני לוקחת אתכם בשישי מוקדם בבוקר לשוק רמלה. למה רמלה, אתם שואלים את עצמכם? בעיניי הוא בין השווקים המעטים שנשארו שוק אמיתי, נכון. כמו של פעם, עם סחורה מעולה וצבעונית ולא יקרה מדי, ובניגוד להרבה שווקים אחרים שהתחדשו והפכו למין מעוזים כאלה של בתי קפה ואיפסטרים וברים, שוק רמלה זה מקום מחוספס, לא מתייפייף, לא מתאמץ, הוא מקורה והוא רחב ואין הרבה הסתעפויות ככה שקל להתמצא בו. ולפני שנגיע לאוכל אני אגיד כמה מילים על רמלה. זה אולי שמע לנו מוזר היום, אבל אתם יודעים שלפני קצת יותר מאלף שנה רמלה הייתה עיר הבירה של הארץ. היא נבנתה על החולות יש מאין על ידי האימפריה הערבית בשנת 705, קצת אחרי הולדת האסלאם, והשם רמלה בא מהמילה רמל בערבית שפירושה הוא פשוט חול. זאת אומרת, אם היינו נותנים לה במאה השמינית, היינו נותנים לה שם בעברית, כנראה שהיו קוראים לה חוליטה, חולטה, חולה, חולון. 10 נקודות, תום. תודה רבה. אז זה העיר, אגב, היחידה שהוקמה בארץ מראשיתה ועד סופה בידי האימפריה הערבית מוסלמית, ישבה על הדרך בין יפו לירושלים, ועל הדרך בין מצרים לסוריה, והיא הייתה באותם ימים כנראה מטרופולין מטורף, 4 קילומטר מרובע, מוקפת חומה, מלאה שווקים, מפעלים לצביעת הריגים, ייצור סבונים. בקיצור, איפה כל הדבר הזה אתם שואלים היום? היא חרבה באיזה שתי רעידות אדמה במאה ה-11, ואבני הבנייה גם נשדדו, ולא הרבה נשאר מהקהילה הזאת היום, אבל נדמה לי שבכל מה שנוגע לשוק יש לה במה להתגאות. אגב, בפריפריה אימפריה, נכון, רצו לעשות את תצוגת האופנה והשוק ברמלה, נעמה מריומה ממש התעקשה על זה. זאת האג'נדה שהיא, כן, וזה לא קרה. אני זוכר גם איזה לימונדה שהיא שתתה שם משהו שאני ראיתי, או שהיא חתכה את הבקלאווה, מה זה היה? היה שם איזה מאפה שהיא עשתה את התנועה, וואו, הייתה פחממה והיה לימון, כן, כן. ומאז שאמרת שוק רמלה, זה כל מה שרץ לי בראש. עם כל הכבוד לאימפריה הערבית שלפני 1,000 שנה, אני בלימונדה. אז איך נגיע לימונדה? אתם כל כך אתם אוהבים אוכל הודי, אני אתחיל בזה. אני מאוד. אוכל הודי זה כיף. אוקיי, הדבר הראשון שאני פנטז עליו כל פעם שאני בדרך לשם, זה האוכל ההודי שמכינים בו יהודים, בני הקהילה ההודית שחיה בעיר. יש שם בתוך השוק שתי חנויות אבלינים, הודיות, פפריקה ומאמה אינדיה, שמייבות את כל הסחורה שלהן מהודו, כולל כל מיני ירקות עם צורות ושמות משונים שאני אף לא פגשתי, אני כל פעם פוגשת שם משהו חדש. ובמאמה אינדיה, שזה מין מסעדת חור בקיר כזו שצמודה לחנות אבלינים, אפשר לאכול, למשל, דוסה מסאלה, שזה מין קרפ מקמח אורז, ממולת תפוחי אדמה, או טלי, או כל מיני דברים. כל מיני מבשלים משהו אחר. בורקס בבא. זה היה בורקס בבא, טוב. נכון, אז גם. והלימונדה של בורקס בבא. נכון.
וגם בחנות ההודית השנייה יש שם סמוסות ובטטה טווארה וכל מיני דברים עם צ'טני וטמרינדי, ומשרתות גם באוכלוסייה ההודית יהודית שחיה בעיר, שהמקור שלה הוא מאזור מומבאי, וגם כל מיני חובבי אוכל ובישול הודי. ובאמת, אם הזכרנו לימונדה, יש שם כמה מקומות של לימונדה. אני אוהבת לעצור אצל האיש לימונדה, שעומד בערך באמצע השוק, כבר עשרות שנים, מכין לימונדה קרה, טעימה, ואתם יודעים, הוא מוזג את זה, זה מה שאני הכי אוהבת, להסתכל איך הוא מוזג את זה. כן, עם הזה, גם נעמה הראתה לנו. אנחנו עושים את התנועה, כן, אנחנו עושים את התנועה. יש כזה מוט ברזל שהוא סותם עם האצבע עם וקום והוא מוזג לך, אז זהו, זה נורא קר ומצנן וכיפי. ומשם אי אפשר בלי החומוס המפורסם של רמלה. מהשוק הולכים במין סמטה צרה כזו בעיר העתיקה ומגיעים תוך כמה דקות יש את חומוס חליל, חליל בטח, שזה מנוהל בידי משפחה ערבית מוסלמית, וממש מולו יש גם את חומוס סמיר שגם הוא מעולה ומנוהל בידי המשפחה הערבית נוצרית, וזה כמובן מוביל לוויכוח עתיק מי יותר טעים. אני לא נוקטת כאן זה, אתם צריכים, כדאי לטעום פשוט את שניהם. עכשיו, בין שני החומוסים האלה, שכן אגב, סוף שנות ה-60, תחילת שנות ה-70, מועדון הקליפסו, שהיה אחד ממועדוני הקצב של רמלה. שגם אותו הקימה האימפריה הערבית לפני 1,000 שנה. רמלה הייתה אחד המעוזים של התרבות הזו, והופיעו שם כל מיני להקות כמו הצ'רצ'ילים והריות, ואוזי והסגנונות, וצבי קפי. כן, זה היה אלטרנטיב של שנות ה-70, שם התפתחו, ובאיזשהו שלב זה נהיה כבר נורא קול, שגם כל האומנים כאילו הקלאסיים התל אביבים רצו להיות חלק מזה. מהסצנה של הרוק ברמלה. נכון, נכון. והם שרו, הם התחילו מקאברים של להקות של דור הפרחים, ואחרי זה הם עברו גם לאותו סגנון בשירים בעברית. וזהו, והזכרתם את הבורקס, ויש את הסנדוויץ' הטוניסאי. אני רוצה להוסיף עוד המלצה גם. מסעדה שקוראים לה אצל נאג'י, בשוק ברמלה. נכון. וואו, באמת. זה כאילו עיראקי עם כל מיני קובות וכאלה, אבל גם עם בשר, אחת הטעימות באמת שאכלתי כאילו אי פעם. המטבח העיראקי הוא המטבח המפואר ביותר מכל המטבחים. אל תפתח פה חזית עכשיו עם כל עדות ישראל האחרות. אני עומד מאחורי החזית הזאת. עכשיו, אם לא אתם גם שם, אני... יש לך איזה טיול? הולכים אחרי זה לאנשהו? רגע, גם לעשות קניות, פשוט יש שם דברים מדהימים. אחת התחנות שאני אוהבת לעשות, יש שם סוחר שמוכר סחורת בלדי, סוחר ערבי, שזה כל מיני ירוקים וירקות ופירות עונתיים מקומיים שמשתמשים לחומרי גלם במטבח הערבי. אז שם אני למשל קונה לגפן טריים לגלגול, ומין כרוב גדול כזה פחוס שמכינים איתו את המלפוף, תעלי כרוב ממולאים. קניתי שם לפני כמה ימים תותי עץ, שפשוט קוטפים מתוקים מעולים. תקחי אותם אולי לחתונה של אחיך, הם יפכו להיות תותים אדומים. תדע לך שאבא שלי כתב, הוא אמר, אני כותף, הסתובב במזכיר את בתיה, אז היו גרים, מצא עץ תות, כתב, אני כותף תותים לחתונה. הנה, לא הייתי רחוק. כאילו, נשים את זה על הבר או משהו. עכשיו, לסיום, אני רק אגיד שיש עוד מקום ממש מגניב שהוא ידוע, ברמלה, זה בריכת הקשתות. בטח. מקום מושלם. אני לא רוצה לכם להגיע לשם, כן, הוא כמה דקות נסיעה מהשוק. אני אתן רגע הזהרת הגעה שכל האזור של מרכז המבקרים שלנו עכשיו בשיפוצים, אז כשמגיעים זה קצת כזה, מין מרתיע כזה, מה קורה פה? אבל הבריכה למטה היא לא בשיפוצים, אפשר בכיף לרדת. אני חושב שצריך לתאם אבל מראש בבריכה או להזמין. בימי שישי אפשר פשוט להגיע, ובין 8-9 בבוקר יש שם מיצג של אומן בשם דור זליקה לוי שיורדים, ויש מין מוזיקת עוד מאוד מאוד יפה ווידאו ארט בתוך הבריכה שמוקרן על הקירות של הבריכה. וזהו, זה פשוט מין כיף כזה, שתים, אתם יודעים, אחת הסצנות של... שתים, זה בדיוק, זה חסמבה ושודדי הסוסים. כן. נכון. חסמבה ושודדי, כן. שזה צולם... חסמבה ונערי ההפקר. נערי ההפקר, כן, כן, נכון. זהו, אז אפשר לראות את המיצג הזה בבוקר, ואפשר גם להגיע אחר כך, וזה אחלה דבר עם ילדים, אבל לא רק. אז שוק, אנחנו פשוט חייבים לסיים, למרות שבאמת זה נשמע כאילו שיש שם חתכת יום, יום שרבי להעביר בשוק ברמלה, נשמע מדהים. עשית חשק ברמות. בבוקר, בבוקר. תודה רבה, ביי, בוקר. תודה.